היי קובי, מה קורה? מה העניינים? דודי פטימר, חוקר המוזיקה, האיש, צדיק המוזיקליות הישראלית, האדם ש... יש לו גם יוטיוב מאוד מעניין שמציל מוזיקה, שמציל סיפורים של מוזיקה. איש שמרצה רבות. מה אתה עושה, תגיד, עם כל ההרצאות שלך? מה זה, זה הכל בוטל או שאתה עובר לזום? האמת שהרוב בוטל, אבל יש זום, אתה יודע, פה ושם, ובעיקר יש זמן לחקור יותר מוזיקה, אתה יודע, לצלצל לכל מיני מרואיינים שאי אפשר להגיע לתעד וזה, אז לאט לאט. אז אתה מנצל את כל הזמן הזה לתעד, לתעד, לתעד. כן, זה מה שכיף, אתה יודע, לתעד לא צריך הרבה לזוז למקום הארץ. איך מצב הרוח שלך? אתה בסדר? כן, בסדר גמור, אתה יודע, בכללי, אבל בתכלס, בוא לא נשקר, המצב לא הכי קל, לא לי אישית, לכל המדינה, כן? ברור. בוא, לא, זה כולם נמצאים באיזה בוץ, אבל מצד שני יש לנו את המוזיקה, ויש הרבה אחדות... שאתה רואה בין איש לרעהו, וזה מה שבאמת מרגש, וזה מה שמרומם את מצב הרוח. והמוזיקה, השירים, זה מה שתמיד עושה טוב. ואני אגיד לך גם משהו אישי. טיפקס, אני שומע הרבה את השירים של טיפקס, וזה ממש ממש מרומם את הרוח, אז תודה לך. בכבוד. בכלל, אני מציע למי שקצת בדחדכת ובזה, לפתוח מוזיקה בבית, לשים תקליט, לשים דיסק, לשים קסטה, לפתוח דברים... לבדוק, ספוטיפיי, לשמוע דברים, צלילים קצת בתוך ה... לא רק השירים של הילדים שרואים בערוץ של הילדים, אלא גם שירים כלליים, ולא רדיו. תנסו לחפש, תנסו לזכור מה אהבתם, מה דעתכם על איזה סלור שרקדתם בגיל 16, זה הזמן לרקוד עוד פעם. כל מיני דברים כאלה, מוזיקה יכולה להוסיף... אבל לא, שכחת את השני מטר מרחק, קובי. לא, אבל בזוג מותר. בזוגות מותר, בטח. מה קרה, אלק? היינו מתים. תגיד לי, מה הבאת לנו היום? אז לא, היום הבאתי משהו שמתאים למצב בכללי, כי אתה צריך לצחוק קצת. שירת אפרן. שירת אפרן? שירת אפרן, כן. שיש אני אישית מאוד אוהב, אבל מי שמבצע אותו הוא לא אחר מאשר יוסי גיספן. יוסי גיספן, איש הטקסטים, שכתב כל כך הרבה להיטים, הוא... אחד הפזמונאים הטובים ש... הטובים של ימינו. יש לנו. ולמעשה הוא התחיל את הדרך כזמר. הוא היה בן 29. והחליט להוציא קסטה, לא, אפילו לא, לא תקליט. זה היה כמה תפר, אתה יודע, בין תקליטים לבין דיסקים. קלטה. והוא הלך ליגאל חרד, אחד המעבדים גם, והמוזיקאים המוערכים. ואמר לו, יאללה, בוא אני רוצה קסטה. רוב הקסטה היא שירים יווניים במקור או ספרדיים, והטקסטים הם של גיספן. האמת שמצאתי זה במקרה, למה אני עשיתי רעיון אצל יגאל חרד בבית, ויש לו ארון מלא קסטות, שהוא איבד הרי, בוא נגיד, הוא איבד מאות אלבומים. מוזיקאי על. כן, אמר לי, אני גם עבדתי פעם, יוסי ג'יספן. הוא אומר, מה זה ג'יספן? ג'יספן. לא, קראו לו ג'יספן, שאני אקח אותו. כן, חידש לי. ואז אמר, יש לו עושה קסטה. אמר לו, מה, אתה עשית את הקסטה? כי ידעתי שיש קסטה, אבל לא יודע, לא, אי אפשר להשיג אותה. זה עצר אולי באיזה שישה, שבעה עותקים, וג'יספן גנז אותה. טוב. לא בסוף מהתוצאה. אז אמרתי, ביגל חייבים, יגל למצוא את זה היום. אמר, מה, יש ערימה וזה, חיפש, התחלנו לפשפש בערימות, בערימות, לא מצאנו. בסוף, ברגע האחרון, במקרה נפלה קסטה, זה הייתה הקסטה הזאת. גדול. כל הלילה לך, של יוסי גיספן, הלכתי ליאיר סתיוי, מוזיקאי, והוא עזר לי להמיר את זה לפורמט דיגיטלי. אדיר. ומי שניגן בוזוקי, אגב, בהקלטה הוא סטלוס. וואו. כן, כן, וזה גיספן שהוא שר, לטענתו הוא לא שר טוב. לדעתי הוא שר סבבה לגמרי. באמת, נותן אחלה גיספן. אז מה, עכשיו גיספן נכנס עליי אם נשמיע את השיר? לא. זה נוסטלגיה, וזה שיר מאוד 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 קסום לדעתי, מתאים גם למצב שלנו, של קורונה וכל זה. אבל עם טוויסט הומוריסטי. טוויסט הומוריסטי. אז מה אתה אומר שנשמע? יאללה, בכיף. תודה רבה לך, דודי פטימר, ברוך תהיה. תודה לך, קובי. תודה, שבת שלום. שבת שלום מבורכת. אוטו לא דירת שיקור
יש לי רק אופנוע שצריך תיקון. כי בבנק אין אגורה וגם לא בכיס, לא אקח אותך לחול, אין לי לכרטיס. רק נשיקות, רק נשיקות, זה מה שאציע, ים נשיקות. רק נשיקות, רק נשיקות, כי זה סף מרגיע, ים של נשיקות. רק נשיקות. זהו את יודעת, אין מה למהר. לי בכיס אין אגורה, לא בצ'ק ולא בקש. מה אומר לך יקרה, זה אני וזה מה יש. רק נשיקות, רק נשיקות, זה מה שאציע, ים נשיקות. רק נשיקות, רק נשיקות, כי זה סם מרגיע, ים של נשיקות. רק נשיקות. והנה הגענו